שבעצם מדובר על שתי תערוכות בחלל אחד, ואני חושב שהדבר הזה די ברור, עליו אני אדבר פחות כי הוא די מובן מאליו, מדובר בשני אמנים שונים. אחד הוא דבר די ברור, והוא השוני בין העבודות שאתם מציגים פה, לבין העבודות שאיתם, שעודד מציג בדרך כלל ושלנה מציגה בדרך כלל. אצל לנה זה בולט במיוחד, כל מי שמכיר את סדרות הזאבים מהשנים האחרונות, ציורי ירושלים, מאוד מאוד שונים מהעבודה הזו, וגם אצל עודד, זה נכון שהוא ממשיך איזשהו קו שהציג גם בעבר, אבל זה עדיין שונה לגמרי. יש לנו פה פנייה לתלת מימד, יש לנו צמצום מאוד גדול של האמצעים, באמת לשפה מאוד מינימליסטית. אז זה דבר שהוא די ברור, אני חושב. הפן השני שמשותף לשניכם ומאוד מצא חן בעיניי, ובאמת אותו גיליתי רק ממש בשבועיים האחרונים תוך כדי צלילה קצת לעבודות ולחשיבה עליהם, זה האופן שבו שניכם משתמשים בשפה שהיא על פניו מאוד מושגית, מאוד ככה מינימליסטית, מאוד גם יש בה משהו מרוחק, על מנת לייצר מהלך הפוך שמהלך מאוד עתיר ברגש ובמחשבה רוחנית. זה נכון אצל לנה, שמציגה באמת רישום פרוטאז' הוא פעולה נורא מכנית בסופו של דבר. היא פעולה שבה מורחים פחם על טקסטורה, פעולה שקצת שואלת שאלות על מה זה בכלל רישום, ואצל לנה הולך למקום אחר. והמקום הזה זה ניסיון להשתמש ברישום כמין צינור למחשבה רוחנית, לתהליך מדיטטיבי. אצל עודד הדבר הזה בא לידי ביטוי באופן אחר. עודד פונה בשנים האחרונות לשפה שהיא מאוד מזכירה קונסטרוקטיביזם רוסי, היא מזכירה הרבה עמדות אוטופיות, מודרניסטיות, גם את המופשט וגם את ההבטחה שהייתה גלומה באידיאולוגיות האוטופיסטיות האלה כשהם צוירו מלכתחילה. כשמלביץ' צייר את הריבוע השחור, זה היה עמוס באידיאולוגיה של הבטחה לגאולה ממש, משהו ממש דתי. עודד מגיע אל השפה הזאת בגלגול המאוחר שלה, זאת אומרת בגלגול שבו היא במידה מסוימת משוחררת מהמעמסה הזאת של אידיאולוגיה גאולית כזו, אידיאולוגיה שאי אפשר לצאת ממנה. ובאופן הזה הוא משתמש בעיניי בשפה שהיא נראית מינימליסטית, אפילו כמעט מכנית, הוא מצייר אלופי תעשייה בצורות כאלה, צורות גיאומטריות וזה, ומתאים את הדברים האלה בהמון רגל. זאת אומרת, כשאני רואה את הציור, שאני יודע שזה לנה, אפילו שאי אפשר לדעת באמת, אבל אני יודע שזה לנה שמסתכלת, ואני יודע שזה עודד שמסתכל, למרות שצריך כל מה יש לו שם, עיגול, אבל אני יודע שהוא עודד. ולנה בצד אחד ועודד בצד שני, והנוף בפנים שהוא על פניו נוף תעשייתי, או נוף מנוכר, או נוף כזה חצי צבאי, ועדיין יש פה משהו הרבה יותר מלא רוח ומלא חמלה. ואני חושב שבאמת פה אתם שניכם, בלי קשר לזוגיות ארוכת השנים, הצלחתם לייצר תערוכה שהיא שני חלקים שכן מתכתבים אחד עם השני, וזה מאוד יפה בעיניי. אז תודה על ההזדמנות לעבוד ביחד.